מה הצליל הזה אומר לכלב שלכם? אני משוחרר, יאללה ביי. כשאתם משחררים את הכלב מרצועה ואתם לא מעניינים, הסביבה הרבה יותר מעניינת. הכלב ילך ישר לעניינים שלו, ירחח, חפש חברים. איך נהפוך את הצליל הזה למשהו אחר? הצליל של הרצועה ברגע שהיא משוחררת אומר לכלב להגיע אליי. שחררתי וישר אני הופך להיות מעניין והולך אחורה. אליי, טוב, טוב מאוד. ככה הכלבה לומדת שהיא גם יכולה להיות חופשייה, אבל היא עדיין עליי. אוקיי, חופשי, אליי. ברגע ששחררנו מרצועה, אנחנו צריכים להיות הכי מעניינים בעולם. להגי, קדימה, טוב מאוד, קדימה, לא, הופה, טוב, קדימה, סיבוב, טוב מאוד. טוב, תביא.